ערב טוב לכם, הערב בערב ערב. ראש הממשלה בנימין נתניהו ממשיך במסעות שלו בעולם, ואחרי שבשבוע שעבר ביקר בארצות הברית וברוסיה, היום הוא המריא לביקור קצר באוגנדה, התקבל בקבלת פנים חמה וצבעונית. בישראל סירבו לספר מהי מטרת הנסיעה, אבל עכשיו מתבררת הסיבה כנראה, ייתכן שמדובר בפתיחת שגרירות בירושלים. אני נוסע לאוגנדה. אנחנו מחזקים את הקשר עם המדינה הזאת, ואני מקווה שבסוף היום יהיו לנו בשורות טובות מאוד למדינת ישראל. 10 ימים אחרי אירועי הזיכרון לציון 75 שנה לשחרור אושוויץ ובמרכזם פורום השואה הבינלאומי, ביד ושם מפרסמים מודעת עברה ולפיה נפלו אי-דיוקים והוצגה תמונה חלקית של העובדות ההיסטוריות שיצרו רושם בלתי מאוזן לטובת הנרטיב הרוסי. בעוד בסין נגיף הקורונה ממשיך להתפשט ולגבות חיי אדם, בישראל ממשיכים להיערך להגעתו ארצה. חברות הסלולר מתריעות לפני החוזרים ארצה מסין להיכנס לבידוד, ובתחנת מד"א בנתב"ג נערכים למקרה הראשון אם ינחת בישראל. בן אדם עונה לנו לשאלות, אנחנו מסתכלים אם יש לו חום, אז אנחנו מפנים אותו לבית חולים. אז עוד חודש פחות יום לבחירות, המפלגות מהדדות מסרים עכשיו. דרעי תוקף את ליברמן וטוען שיש לו הסכם סגור עם כחול לבן, והרשימה המשותפת ובליכוד משתמשים בריטוש של התמונה המפורסמת, הנה, עם הנפת דגל הדיו נגד כחול לבן, מה שגורם לכעס רב במשפחות של משחררי העיר אילת. מה שאני הרגשתי זה בעיקר עצב, הלקיחה של תמונה איקונית שמסמלת בעיניי מנהיגות. ימים רבים טענו השלטונות באיראן כי אין להם מושג כיצד התרסק כמטוס הנוסעים האוקראיני בשמי טהרן. היום מתפרסמת הקלטה מהרשת רשת הקשר בין טייס המטוס לבקר ברשות שדות התעופה האיראני, המעידה שאיראן ידעה מיד מדוע נפל המטוס. חודש אחרי שנהרג דין שושני עם בת זוגתו סתיו הררי באסון המעלית בתל אביב, נפתחה הבוקר מחדש המסעדה של מונג'ק, שבשותפות של החברים והמשפחה מבקשים לשמר את מורשתו הקולינרית של דין. כל דקה שהמקום פתוח ושלא, כאילו אין הנצחה חזקה מזו. ערב ערב, הנה מתחילים. ונפתח עם איתי שיקמן, כאן איתנו באולפן, שלום איתי. שלום אורי. כביש 4, חסימות, הפגנות של חרדים, מה קורה שם? כן, בשעה אולי העמוסה ביותר ביום, אחרי שאנשים יוצאים מהעבודה, החרדים, הפלג הירושלמי הקיצוני, חוסם את כביש 4, ממחלף מורשה לכיוון אלוף שדה, בשני הכיוונים בעצם. אנחנו מדברים על מחאה בעקבות מעצר של אריק בשבוע שעבר, אריק שלא הגיע, לא התייצב ללשכת הגיוס. אנחנו יכולים לראות כאן בתמונות האלה את המפגינים החרדים חוסמים את הכביש. המשטרה כמובן לוקחת את אמצעי הביטחון, מונעת מהרכבים להתקרב לאזור עד שהיא תצליח לפנות את המפגינים ולפתוח את הציר בזמן העמוס הזה, ככה שמומלץ לנהגים לא להתקרב לכביש 4, לנסות ללכת מהדרכים החלופיות, גם העמוסות, נתיבי איילון, ועדיין כביש 4 חסום ומומלץ שלא להתקרב לשם. כן, זה סצנריו מוכר, הפגנות של חרדים בעקבות מעצר של מה שמכונה עריקים, וזה מה שקורה בכבישים, אז שימו לב איך אתם נוסעים. נכון. תודה, תודה, איתי. מיכאל שטיין, שלום, שלום. שלום. בואו נתחיל לדבר קצת על אוגנדה. נרחיק לאוגנדה בכביש 4. כן, כן, שם פנוי. אוקיי. שם פנוי. בואו נדבר. טוב, קודם כל נדבר על הבלגן ממש של הדקות האחרונות. הצהרה משותפת של ראש הממשלה נתניהו ונשיא אוגנדה, ונוצרה איזו אי-הבנה בגלל אמירה כזאת או של ראש הממשלה או של נשיא אוגנדה. בסוכנות יוצאה כותרת די משמעותית, שאוגנדה תפתח שגרירות בירושלים, ישראל בתמורה תפתח שגרירות בקמפלה בירת אוגנדה. לא קורה, לפחות כרגע, נוצר מעין בלבול. כרגע אוגנדה עדיין לא פותחת שגרירות בירושלים, אנחנו עוד לא פותחים שגרירות באוגנדה.
זה הבלבול של הדקות האחרונות, ראינו את כל הכותרות שיוצאות, רק לעשות סדר בדברים. עכשיו, על הביקור באוגנדה, זה ביקור שני בארבעה השנים האחרונות. ראש הממשלה צפוי לחזור עוד הלילה לישראל, הוא לא נשאר שם ללילה באוגנדה. ובואו נשמע רק דברים שהוא אומר לפני ההמראה לשם. ישראל חוזרת לאפריקה בגדול. אפריקה חזרה כבר לישראל. אלה קשרים שהם חשובים מאוד בתחום המדיני, בתחום הכלכלי, בתחום הביטחוני, עוד יסופר בזה. היום אני נוסע לאוגנדה, אנחנו מחזקים את הקשר עם המדינה הזאת, ואני מקווה שבסוף היום יהיו לנו בשורות טובות מאוד במדינת ישראל. סוג של מסתורין עם הביקור הזה, אתה יודע, גם ראש המוסד נמצא בנסיעה הזאת, גם הכל ככה, אתה יודע, בשקט בשקט, לא ברור. נכון, אז יש המון מסתורין סביב הביקור הזה. אוגנדה, אגב, רק בפני עצמה היא כן מדינה מאוד חשובה, אסטרטגית לישראל באפריקה. הנשיא שם ותיק משנות ה-90, יש לו לא מעט השפעה ביבשת, יש לישראל אינטרסים בפני אוגנדה, אבל עם מה שאנחנו יודעים ואנחנו יכולים להגיד שאמורה להיות שם פגישה עם מנהיגים אזורים נוספים, אנחנו לא יכולים להגיד, או גם לא כל כך, לא בטוח שבהכרח רוצים לספר לנו מי הם אותם מנהיגים שראש הממשלה צפוי להיפגש עמם, אבל כן, כמו שאמרת, ראש המוסד יוסי כהן מצטרף בצורה די לא שגרתית לנסיעה של ראש הממשלה. הוא בדרך כלל, נאמר, מנהל תיקים מול מדינות שלישראל אין ערוצים פומביים איתם, אלא ערוצים בדרך כלל דיפלומטיים מאחורי הקלעים, מתחת לשולחן. ואם להתייחס ספציפית לאפריקה, לפני שבועיים היה פה נשיא ארגנטינה פרננדז, וראש הממשלה אומר לו שהם לקראת סיום תהליכים שיאפשרו לקצר את משך זמן הטיסה מישראל לדרום אמריקה. איך הם יעשו את זה? הכוונה שראש הממשלה הוא פועל בשנה האחרונה, אולי אפילו קצת יותר, כדי לאפשר למדינות, שמדינות מוסלמיות באפריקה, כמו סודן, כמו צ'אד, כמו ניג'ר, בעצם יאפשרו למטוסים הישראלים לחלוף מעליהם, וכך יקוצר זמן הטיסה. שוב, אנחנו לא יודעים מה ביקור קשור בהכרח למהלך הזה, אבל כאמור, יש, כמו שאמרת, קצת מסתורים מאחורי מטרות הביקור בצורה מלאה. כן, שכמובן, את ההיבט האישי המרגש, נתניהו חוזר למקום שנהרג בו אחיו. נכון, היה תמול מסדה התעופה באנטבה, שראש הממשלה גם בחזור אמור להיות טקס לזכרו של אחיו, שנהרג שם בשנת ה-76, באותו מפסע אנטבה, המוכר והידוע. טוב, אני מאוד מודה לך, מיכאי. לפני זה עוד דבר על יד ושם, הודעה די מפתיעה ומוזרה של יד ושם. נכון, רק נגיד בעקבות מה אותה הודעה, כתבה של עופר אדרת בעיתון הארץ, שמציין אי דיוקים מסוימים באותו סרטון פתיחה בפורום השואה הבינלאומי שנערך לפני שבועיים, יותר מ-50 מנהיגים היו פה, והפורום עצמו, רק נזכיר, היה ברקע שלו את כל הוויכוח בין רוסיה לפולין, מי שיתף פעולה עם הנאצים בתחילת מלחמת העולם השנייה, גם נשיא פולין לא הגיע בעקבות זה, והוא מציין סדרה של אי-דיוקים באותו סרטון פתיחה, שלא מציינים שם את אותו הסכם בין הנאצים לבין רוסיה הסובייטית, ועוד כל מיני נקודות נוספות. אז יד ושם באופן, כמו שאמרת, באופן די חריג, מוצא היום מכתב תגובה, והוא מודה, כן, היו אי דיוקים גם במפות עצמם בעניין המחנות הנאצים וגם בעניין אותה אמירה של ההסכם של שיתוף פעולה בין הסובייטים לבין הנאצים, אבל כאמור הם מאוד מתנצלים, אומרים מדובר בסרטון. כן, מדברים על הסרטונים, על הסרטונים שהוקרנו נכון, שם במהלך הטקס. נכון, אבל בגלל כן. שוב שהאירוע הזה היה כל כך רגיש בשאלה, אתה יודע, מי צודק בוויכוח בין רוסיה לבין פולין, הם כנראה הרגישו שהם צריכים להתנצל בעניין הזה כדי לא להיראות שהם נוטים לצד כזה או אחר בוויכוח. טוב, עמיחה, הנה עכשיו נאמר שלום לעיתונאי הארץ עופר אדרת שחשף את הסיפור הזה. שלום, שלום, עופר. שלום, שלום, ערב טוב. אז תסביר על מה ההתנצלות בדיוק. סיפור מורכב ביותר, רגיש ביותר וטעון ביותר גם יחד. ההתנצלות נובעת מכך שיד ושם חטף ביקורת קשה מאוד גם מקרב היסטוריונים מחוץ ליד ושם וגם מקרב פוליטיקאים ודיפלומטים מחוץ לישראל, בטענה שניצלו את הבמה המכובדת, המקצועית והמהוגנת והמהמנה של יד ושם, ניצלו את הגורמים בעלי אינטרסים זרים כדי להשריש נרטיב מסולף ומעוות של השואה, ובאופן קונקרטי, הנרטיב שמקדם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין, שאומר על קצה המזלג, אנחנו הסובייטים וברית המועצות
היינו מלאכים ששחררו את אירופה משיני הנאצים, לא היינו מעורבים בשום דבר שלילי, לא מזכירים בשום מילה את המעורבות של האם בפרוץ מלחמת העולם השנייה, הסכם ריבנטרופ מולוטוב כזכור, לא מזכירים בשום מילה את הפשעים של הסובייטים, רצח עשרות אלפי פולנים למשל, לא מזכירים את הכיבוש האכזרי והדקני של, של ארצות רבות באירופה במהלך המלחמה ואחרי המלחמה, ורק מדברים על החלק הנעים והטוב יותר של ברית המועצות כמשחררת מהנאצים. הטענה היא שיד ושם בעצם נכנעו לנרטיב הזה של פוטין מסיבות דיפלומטיות, פוליטיות כאלה ואחרות, והשתיקו או לא נתנו ביטוי להיסטוריונים בתוך יד ושם שיודעים טוב מאוד שהאמת הרבה יותר מורכבת מזה. כן, צריך לומר, מדובר בסרטונים, הסכם ריבנטרופ-מולוטוב וסטלין-היטלר בעצם. זה הסכם בין שני המנהיגים האלה שאפשר לנאצים בסופו של דבר לתקוף מערבה ולהעביר כוחות מהחלק, מהצד המזרחי של אירופה ולעשות את מה שמכונה מלחמת הבזק שאפשרה את הכיבוש במערב. כל זה לא עולה בכלל במהלך הטקס. נכון, ויותר מכך, הסרטונים שמשולבים בו, כמו גם חלק מהטקסטים שמשולבים בו של ההנחיה, מכילים הרבה מאוד סילופים ועיוותים היסטוריים קטנים וגדולים. למשל, במפות בכלל נמחקה מהם, נמחק כל אזכור למדינה שאולי אתה מכיר בשם אוקראינה, ואפשר גם לדעת למה פוטין לא רוצה להזכיר את אוקראינה. ולמשל, הוצגה אך ורק ההתקדמות של ברית המועצות נגד הנאצים, ולא הוצגה, למשל, ההתקדמות שלהם לכיבוש פולין ורצח האזרחים הפולנים שבוצע על ידי ברית המועצות. כך שזה היה באמת טקס חד צדדי, מסולף ומעוות, והעובדה שיד ושם עכשיו מתנצלים היא כמובן מאוד מאוד חשובה, אבל לדעתי כמי שעוקב אחרי התנהלות יד ושם וחוקר את השואה, זה רק מאוחרת וזה גם פתח שמשאיר הרבה מאוד שאלות נוקבות, איך זה התאפשר, איך זה קרה. זה בדיוק העניין. אלה השאלות שעולות בשורה התחתונה. למה זה קרה? זאת אומרת, אין ספק שיד ושם מכירה את ההיסטוריה, או לפחות רוב יד ושם מכיר את ההיסטוריה היטב. איך זה יכול להיות שככה קרה בטקס מהסוג הזה? בהחלט, ביד ושם יש את ההיסטוריונים וחוקרי השואה הטובים ביותר בעולם, לא רק בארץ, אלא בעולם כולו, בכל תחום. הם אנשים ישרים, הגונים ומקצועיים, שלא נותנים לפוליטיקה להכתיב להם את המחקרים, ומי שעוקב אחרי הפרסומים והמחקרים של יד ושם יודע כמה אומץ הם מגלים, גם במקומות רגישים שלא נעים להיכנס אליהם. במקרה הזה, כנראה מישהו בדרג כלשהו בכיר יותר מהיסטוריון כזה או אחר, עשה טעות, בוא נקווה שזה טעות בשיקול דעת ושלא נתבדה ונראה אחר כך שזה טעות חמורה יותר. עופר, אני מודה לך. תודה רבה על הדברים האלה. ועכשיו לבעלת הנגיף הסיני, מניין ההרוגים בסין כבר מתקרב ל-400. כאן אצלנו בישראל נערכים, כפי הנראה, לחדירת הנגיף ונערכים, בעיקר בנתב"ג, שם יקבלו מסרונים ובהם הנחיות של משרד הבריאות. נאמר שלום לקטי דור, ראש תחום הבריאות שלנו. שלום קטי. שלום אורי. טוב, אז בואו נתחיל עם נמל התעופה, שם הערכות ממשית לקראת האפשרות שהנגיף עושה את דרכו גם אלינו. נכון, משרד הבריאות פנה לחברות הסלולר וביקש מהם שכל אדם שנוחת בישראל מסין, שישלחו לו הודעת אס-אמס, מסרון, גם בעברית וגם באנגלית, שאם הוא היה בסין ב-14 הימים האחרונים, גם אם זה היה לזמן קצר, משהו כמו קונקשן, הוא מתבקש להישאר 14 יום בבידוד בבית. הוא גם נותן הוראות, מה זה נקרא בידוד, בחדר, עם חלון, עם עברור, חדר עם דלת סגורה, אם זה כמה אנשים ביחד שחזרו, הם יכולים כמובן להיות באותו בית, אם הוא מרגיש לא טוב, הוא צריך להתקשר למרפאה כדי להודיע שהוא מגיע, אבל לא להגיע באוטובוס, בתחבורה ציבורית, לא להגיע למקומות ציבוריים, לא לצאת מהבית במשך 14 יום, כדי שאם חלילה הוא נדבק אותו אדם שהיה בסין, והוא אסימפטומטי, לפעמים הקורונה זה יכול להיות וירוס גם בלי חום ובלי שיעול ובלי סימפטומים, אז אם הוא חלילה נדבק, שלא יהווה מקור הדבקה לאנשים אחרים, ולכן ביקשו שישארו 14 יום בבידוד. כל מי שמגיע לשדה התעופה, כל מי שנוחת כאן אצלנו מקבל את המסרון הזה.
המסרון הזה, אם כן, ואם הוא היה בסין, אם הוא לא היה בסין, הוא לא צריך כמובן להישאר בבידוד. אם הוא היה בסין, גם לזמן קצר, זה נוסח המסרון הזה, הוא מתבקש להישאר בבידוד 14 יום בבית שלו. עכשיו בוא נדבר על בית החולים וולסון. היום איזה סוג של בהלה שם, נכון? בחדר המיון. תראה, אני יכולה להגיד שהיו עד כה 33 אנשים שהיה חשד לגביהם שהם חלו בקורונה, ובינתיים כולם שליליים. כרגע, ברגע זה, יש עוד שניים שצריכים לבדוק את מצבם ולעדכן, אבל הסיכוי הוא לא גבוה. זה כל הזמן קורה. כל יום יש שניים, שלושה אנשים שיש חשד לגביהם שהם חלו בקורונה, אבל כרגע, לשמחתנו, כולם שליליים. זה לא אומר שזה לא יהיה. משרד הבריאות משוכנעים שיהיה כאן חולה, הם אומרים שזה רק עניין של זמן, ומנסים כל הזמן לדחות את הרגע הזה שבו התגלה החולה הראשון. כן, רק נאמר שחן ביאר העביר לנו את התיעוד הזה. עוד מילה אחת על ההיערכות בנתב"ג, איזושהי תחנה, נכון? שלשם מגיעים, הוא יכול להגיע כל מי שמגיע מסין, הוא מרגיש שיש לו צורך לעבור לבדיקה. נכון, במד"א בודקים את כל מי שרוצה, כל מי שרוצה ויכול להגיע. במשרד הבריאות, אגב, חשבו שזה לא רעיון טוב שכל אדם שיורד צריך לבדוק את החום שלו, אבל מי שרוצה, בהחלט יש תחנה של מד"א שאפשר להיבדק שם. אבל נדמה לי שהרעיון הזה של כל מי שחזר מסין, שייכנס לבידוד של שבועיים, הוא רעיון מאוד הגיוני. ואני מקווה שהציבור רק באמת יבצע אותו, כי אני לא חושבת שיש איזושהי דרך לאכוף נכון. את זה באמת. טוב, קטי, אני מאוד מודה לך, ורוצה לומר שלום ליורי קליכמן, פרמדיק בתחנת מד"א בנתב"ג. שלום, שלום. שלום, שלום. טוב, ספר לנו קצת על העמדות האלה שיש בהן מה? מה בודקים שם? איך? העמדה המיוחדת הזו של מד"א, שנמצאת פה בנתב"ג, זה עמדה שבו אנחנו נמצאים 24 שעות, ומבצעים בדיקה לאנשים שפונים אלינו לצורך בדיקה. עכשיו, איך הם יודעים את זה שצריך להיבדק, או חשוב להיבדק, זה שיש להם בכניסה פליירים ושלטים שמסברים, אם יש איזה שהם סימפטומים שמוסברים שם בתוך הפליירים האלה, כמו חום, שיעול, אם הם היו בסין 14, כמו שידוע לכם. אז הם יכולים לפנות אלינו. אנחנו נמצאים בעמדה הזו, ושם אנחנו מבצעים בדיקת חום, עושים תשאול לפי הנחיות של משרד הבריאות, ואם יש צורך, אז בן אדם מתפנה לבית חולים, ואם לא, אז הכל בסדר, הוא חוזר. רגע, תן לי להבין, אתם בודקים, ונניח שיש חום או איזשהו חשש שזה אכן קורונה, כמה מהר אתם יכולים לדעת את זה, להבין, לגלות את זה? אנחנו מסתכלים על הסימפטומים של בן אדם. הסימפטומים הם ברורים שרשומים לפי המשרד הבריאות שיש לנו בהנחיות. אז אנחנו יודעים, אם יש חום גבוה, יש שאול, או שבן אדם היה בסין 14, או שהיה במגע עם מישהו, אנחנו יודעים את זה, שואלים אותו, בן אדם עונה לנו לשאלות, אנחנו מסתכלים אם יש לו חום, אז אנחנו מפנים אותו לבית חולים. מה מידת שיתוף הפעולה? היו אנשים שכבר ניגשו אליכם ואמרו לכם, היה לי חום, יש לי חום? דברים מהסוג הזה, שיתפו פעולה? שאלה מאוד מעניינת. אנחנו פה מיום חמישי, עד אז אנחנו טיפלנו, בדקנו איזה 10 אנשים. אחד מהם התפנה לבית חולים, וגם כן שם העלות. עכשיו, אנשים באים ושואלים מה זה, איך זה, מדוע זה. זאת אומרת, חסר להם אינפורמציה, אז אנחנו מעניקים גם לאינפורמציה. יש גם אנשים שפשוט חוששים לבוא לעמדה, לא רוצים לבוא לעמדה. אתה מדבר על מספרים מאוד מאוד נמוכים של אנשים שהגיעו לבדיקה הראשונית אצלכם. בגלל זה, לא, ככה זה עובד, זה עבודה. אין פה היסטריה, אנשים פה בנוח מגיעים לישראל, שמחים. יורדים המזוודות שלהם. עכשיו, ככה זה עובד, רגוע לגמרי. בכניסה לישראל אנחנו עומדים כדי לעצור בחשד, ויש דבר כזה כמו שאיזשהו תסמין. אנחנו רוצים לעצור את זה בהתחלה, כדי לא לתת להתפשט קדימה, ולזה אנחנו מד"א. אצלכם זה רק אבחון ראשוני, ההחלטה, הקורונה או לא, תתקבל בבית חולים. בוודאי, כל הטיפול האחרי זה רק בבית חולים. אנחנו יכולים פה לדבר עם הרופאים שלנו, להתייעץ במידת הצורך אם צריך. יש לנו את כל האמצעים, את כל הכלים מה שאנחנו צריכים. אנחנו פה לא לבד. אנשים שמאשים את העמדה. אתם כולכם עם מסכות כשמגיע מישהו להיבדק? יש לנו, נכון, יש לנו אמצעי מיגון.
יש לנו אמצעי מיגון שנמצאים לידינו ככה, אנחנו לא בתוך אמצעי מיגון כמו שאתה רואה אותי ככה, ככה אני נמצא בעמדה. ברגע שרוצה מישהו להיכנס, אז יש לי חליפה, יש לי מסיכה, יש לי כל מה שאני צריך. יורי, אני מאוד מודה לך, תודה רבה. בבקשה. נצא עכשיו להפסקה קצרה, מיד אחריה נהיה עם פרשת הרצח שזעזע את שפרעם לפני כחודשיים. היום הוגש כתב אישום נגד שוהה בלתי חוקי מעזה שחשוד ברצח הנער עדל חטי וניסיון לסחוט כסף מהוריו. וגם נהיה עם הפיצוץ אמש של צינור גז מצרי בסיני שבדיעבד אינו קשור לצינור הגז שמספק את ישראל למצרים, אבל מעיד על האיומים הרבים עליו. הפסקה, מיד חוזרים. אין דבר יותר אקסטרים מניתוחי הלב. החולים האלה שמים את החיים שלהם בידיים של המנתח. אין לך יום, אין לך לילה, אתה צריך עוד זמין 24 שעות. מי שלא יודע את זה בהתחלה או באמצע הדרך, לעשות את זה מפרוצץ לו בפרצוף. נורא חשוב לי שאף אחד לא ירגיש את זה שאני אישה ויש לי ילדים בבית. יש חשש שזה לא מספיק מנת חלב בעתיד? יש חשש כזה בהחלט. כשנפטר מטופל, אתה לא שוכח את זה. זה קשה שאבא שואל אותך איך אני חוזר הביתה בלי ילדה שלי. זמן אמת, לב פתוח, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. כשאני במצב רוח מחורבן ואני מלא תמונה ויש לזה המון לייקים, אני מרגיש ממש טוב. 5 דקות. ואז... לא אכפת לי. אני לא עושים קעקוע ראשון. כל האנשים כבר בחיים שאני מכירה אותם באינסטגרם. תודה לאינסטגרם, באמת. לאחרונה התחלתי לקחת סיפרט. לא הבינו אותי, והשאר הייתי מפיץ. ההתארגנות הזאת הייתה עכשיו כזה לסטוץ שיש לי עכשיו. אני חושב שאני בודד. לא, אני לא לבד, אני לא לבד. אינסטגרם! סטוריז, סדרת תעודה חדשה. מחר, 9:50, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות... ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. ערב ערב, הנה חוזרים, בחירות 2020. יושב ראש ש"ס, אריה דרעי, טוען כי יש סיכום בין ליברמן וגנץ והרשימה המשותפת להקים ממשלה מיד לאחר הבחירות. הנה. אכן ליברמן אומר את האמת. יש סיכום בינו. סיכום שכבר סוכם בינו לבין גנץ, לפיד, מרץ, מפלגת העבודה, והרשימה המשותפת, עודה וטיבי, להקים ממשלה מיד לאחר הבחירות. זאת עובדה, זה סיכום. ואני אומר לכם את זה באחריות. שלום לכתבינו הפוליטי מיכאל שמש, היי מיכאל. שלום, ערב טוב. טוב, קלאסיקה של תעמולת בחירות, נכון? נכון, אז דרעי אומר, זאת עובדה, זה סיכום. כן, כן. היום כן. הוא מצייץ בטוויטר וכותב, עכשיו זה כבר ברור. כן. משל, הדברים הם מה שנקרא, כמו הביטוי, תורה למשה מסיני. כן, ולא היא. אבל, נכון, אבל מה זה לא היא? יכול להיות, דרך אגב, שדרעי יש לו איזו עדות, אני לא יודע, אבל לפחות אנחנו לא מכירים כזאת. כן. ודרעי לא הציג כזאת. ומי כמונו יודע שסיכומים לפני בחירות בכל מקרה הם לא ממש סיכומים. נכון, ולכן מה שאתה אומר שזו תעמולת בחירות, אפשר להניח שזה אכן כך, וזה מתחבר לבדיוק תעמולה נגדית. בדיוק תעמולה, זה התחיל בעצם, בליברמן, שהוא התחיל להגיד שבוע שעבר שהחרדים הם סגורים עם גנץ, וכן, ויש דיבורים, ויש פה ושם. באו החרדים ואמרו, אתה, מה שנקרא, מפיץ עלינו פייק ניוז, אנחנו נעשה לך את אותו דבר.
ודרעי אתמול מחזיר לו באותה מטבע, אומר זה ברור, זה מסוכם, ליברמן ילך עם המשותפת, והנושא הזה הוא עובדה, זה באמת כמו שאתה אומר, גם של, זה תעמולת בחירות של שני הצדדים. כל אחד מדבר לקהל שלו, די ברור. נכון. אז זאת תעמולת בחירות של שני הצדדים, אבל אני, בוא נעזוב רגע את הסיפור הזה ונתעסק בסוגיה היותר גדולה. Mm-hmm. וזה כל העיסוק הזה באביגדור ליברמן מבחינת החרדים. אז במפלגות החרדיות דנו בשבועות האחרונים רבות בשאלה, האם ללכת, אי אפשר כמעט להישאר אם אתה אדם חרדי, או אפילו אם אתה חובש כיפה, אי אפשר כמעט להישאר אדישים לסרטונים ולקמפיין של אביגדור ליברמן של ישראל ביתנו, שהוא באמת קמפיין, הייתי אומר, חשוך עם ניחוח אנטישמי כלפי כל מה שהוא קשור לדת ולחובשי כיפות וכאלה. ולכן דנו במפלגות החרדיות בשאלה, האם להגיב לזה, האם לתקוף את זה, האם לייצר קמפיין נגדי, או להישאר על הגדר, לשתוק, לא לענות לו, להתאפק למרות הקושי ולא לתת לליברמן לעשות את הסיבוב עליהם. אבל אני יכול להגיד לך שההחלטה שהתקבלה היא חד משמעית ללכת לליברמן על הראש, והם אומרים, אנחנו בסיבוב הקודם שתקנו, ראינו שהדבר הזה לא עבד, ליברמן הצליח, הביא 8 מנדטים, ולכן עכשיו אנחנו מוצאים עליו קמפיין בכל הכוח, אתמול ראינו את דרעי, עכשיו זה סרטון שיוצא ממש לפני מספר דקות של יהדות התורה, בוא נראה. כן. חייבים לשים לזה סוף. לא מכניסים לקלפי פתק של בחירות רביעיות. מוגש כחומר למחשבה מטעם מפלגת יהדות התורה. אז זה בעצם הסרטון, ראינו בהתחלה את האמירות הסותרות של אביגדור ליברמן, שבאמת מציגים אותם לציבור, אחר כך, לא לציבור החרדי. הקמפיין הזה מופנה לציבור הכללי. יהדות התורה לוקחת את כספי מימון המפלגות שלה, במקום להשקיע בסטיקרים בבני ברק ובירושלים, למוציאת תשדירים מהסוג הזה שמכוונים לציבור הכללי. אולי הדבר הזה יפגע פוליטית באביגדור ליברמן, אני בספק גדול, אבל כן צריך לומר, וזאת נקודה שחייבים להתעכב עליה. יש כמה האמירות של אביגדור ליברמן ששווה להתייחס אליהם. למשל, ההבטחה שלו שלא יהיו בחירות רביעיות. נכון. אז אנחנו זוכרים את ההבטחה שלו גם שלא יהיו בחירות שלישיות. זה באמת ההבטחה שהוא חוזר עליה בביטחון מאוד גדול, וגם היא מוצגת בסרטונים האלה, וגם היחס שלו כלפי בנימין נתניהו, שבסיבוב הראשון הוא אמר והתחייב לתמוך בבנימין נתניהו, בסיבוב השני העדיף להישאר על הגדר, אמר נראה מה יקרה, היום הוא כבר אומר באופן ברור שבנימין נתניהו זה לא ילך. מילה אחת על גבי אשכנזי, שגם הוא מתבטא היום, לא יותר מזה? אז תראה, כן, גבי אשכנזי היום ברעיון לוויינט, מתייחס לעניין העברת כספים והעברת מזוודות הכסף לחמאס, ושם שואל אותו עטילה שומפלבי, האם הוא יכול להתחייב שכחול לבן, ביומה הראשון בקבינט, בממשלה, לא תעביר מזוודות כסף לחמאס? התשובה של גבי אשכנזי היא ברורה, לא. אני לא יכול להתחייב, מבקש ממנו שוב, האם אתה יכול להגיד שאתם לא תעבירו? ואומר גבי אשכנזי, לא. השורה התחתונה היא שכן, כנראה שגם אם כחול לבן יקחו את ההגה ויקחו את השלטון, העברת הכספים או הניסיונות להגיע להסדרה בדרך הזאת יימשכו כרגיל. מיכאל, אני מאוד מודה לך. תודה רבה. תודה, תודה. 4 שבועות לבחירות, הקמפיינים של המפלגות עולים שלב, בין היתר מכניסות אלמנטים מן העבר. זה התחיל בסוף השבוע כשכחול לבן פרסמה את המודעה הזאת שאתם רואים עכשיו בעיתונות המגזרית ובעלוני השבת, שבה היא תוקפת את הזרם החרדלי שהשתלט על הציונות הדתית והבית היהודי. מודעה שעוררה, צריך לומר, תגובות רבות. בין היתר של הליכוד שפרסם את תגובת תמיכה בציונות הדתית עם תמונה, שימו לב, מרוטשת של הנפת דגל הדיו באילת, מעצב גרפי, הלביש כיפה סרוגה לראשו של אברהם מדן, הוא ברן, ששימס אז מפקד פלוגה בחטיבת הנגב. הדבר עורר זעם רב, המשפחות של ברן, שברבות הימים הפך להיות אלוף כמובן בצהל, היה מזוהה כל ימי חייו עם מפלגות השמאל, מפלגת העבודה. אנחנו רוצים לדבר עם הנכד שלו, שלום ניר. שלום. אז איפה אתה פוגש פעם ראשונה את התמונה עם הכיפה? האמת היא שמי ששולח לי את התמונה בפעם הראשונה הוא חבר. לא, אני מודה שלא ראיתי את הכיפה, לא עשיתי זומין, אבל ראיתי את הכיתוב. והתחלתי להרגיש לא נעים בבטן. בהמשך, כמובן שזה התגלגל לוואטסאפ המשפחתי, ואז התחלנו באמת לדבר ולדסקס. תגיד, אז הרץ בוואטסאפ המשפחתי, כולם דיברו על זה, זה הפך להיות, אני מניח, עניין ויראלי. כן, הפך להיות עניין, כמובן, מהר מאוד.
זה נע בין גיחוך לבין כעס. מה שאני הרגשתי זה בעיקר עצב. הלקיחה של תמונה איקונית שמסמלת בעיניי מנהיגות. והפיכתה למשהו רדוד ו... שבא לרכב על גבם של אנשים. אז תספר קצת בבקשה על סבא ברן, שהיה כמובן איש פלמח, ושום קשר נכון לציונות הדתית. נכון. סבא שלי באמת היה איש פלמח, נולד בכפר גלעדי. פחות דבר על הקריירה הצבאית שלו, כי נראה לי שזה משהו שכתוב ונגיש לכולם, אבל אני כן רוצה להגיד שהוא היה ג'נגליסט. הוא היה בעל קריירה צבאית מפוארת, אבל גם היה איש משפחה פשוט מדהים. אני פשוט גדלתי בביתם שלו ושל סבתא שלי מרים, בית מאוד מאוד חם, שלימד אותנו ערכים, ובעיקר בעיקר מהי מנהיגות, ואת העובדה שאי אפשר לקחת מנהיגות, אלא צריך לקבל אותה. וזה אחד הדברים שנמחקו בקמפיין הרדוד הזה של הליכוד. אז כשאתה באמת מסתכל על התמונה, השינויים ככה במרכאות שחלו בה, מה התגובה של המשפחה? מה, יש שם כעס? איך היית מגדיר את זה? זה בעיקר כעס שמהול בעצב. סבא שלי היה איש חילוני עד יום מותו, ומצד שני היה מוקף בחובשי כיפות, כמו כולנו. אני שירתתי בצבא, לחמתי לצד חובשי כיפות. אין לנו, לאף אחד מהמשפחה, שום דבר נגד הדת. אנחנו אנשים חילוניים שרוצים לחיות את החיים שלנו ולאפשר לאחרים לחיות את החיים שלהם לפי האמונה שלהם. אז בוא נחזור לתמונה, הגדרת אותה אייקונית. כמה אתם המשפחה חיים סביב התמונה הזאת, האירוע המאוד מאוד מרגש הזה, צריך לומר. תראה, אני כתבתי אתמול בפייסבוק, היום שלי התחיל מטלפון שקיבלתי מבית הספר של הבן הגדול שלי, שנמצא בכיתה ז', של מורה שמבקשת שנבוא לדבר על המורשת ועל סבא, וכמובן שהסכמנו. כשסבא שלי היה בחיים, אני זוכר, בכל שנה הוא היה מגיע לבית הספר שלי ומספר את הסיפורים. התמונה מלווה אותנו לאורך כל החיים. אנחנו גאים בה, אנחנו גאים בו, ובעיקר עצובים שהוא לא איתנו. טוב, אני מאוד מודה לך. תודה רבה רבה על השיחה הזאת. בשמחה. להתראות. נושא אחר, כתב אישום, הוגש היום בבית המשפט המחוזי בחיפה נגד שוהה בלתי חוקי מעזה בגין רצח הנער עדל חטיב בן ה-17 משפרעם. נאמר שלום לכתבנו בחיפה, חן ביאר. שלום, אורי, ערב טוב. טוב, אז אנחנו מדברים על רצח עדל חטיב, נער בן 17 משפרעם, ומדובר על חשוד ברצח מעזה. נכון, החשוד למעשה מתגורר בישראל באזור שפרעם כמה שנים, שוהה בלתי חוקי שהגיע מעזה, נכנס בהתחלה באישור לקבלת טיפול רפואי, אבל בשלב מסוים הוא נמלט והצליח להישאר בישראל כמה שנים, והרצח הזה, אורי, הוא רצח מזעזע, כמות גדולה מאוד של דקירות באמצעות סכין. נזכיר שלמעשה עדל חטיב בן 17 בלבד היה נעדר במשך 24 שעות לפני שנמצאה גופתו. בהתחלה חשבו שמדובר ב איזשהו סכסוך קודם עם חבורה של צעירים משפרעם, ובאמת היו ארבעה עצורים שהיו עצורים במשך חודש ימים בחשד לביצוע המעשה הזה, אבל עם הזמן הבינו ביחידה המרכזית של מחוז צפון במשטרה שהראיות לא מתחברות עם החשד הזה כלפי אותם צעירים. עברו על מצלמות ההבטחה שפרוסות ברחבי שפרעם, ואז למעשה התבסס החשד נגד אותו שוהה בלתי חוקי, והבינו שהוא זה שעשה את המעשה, והמניע הוא ניסיון לקבל כופר, כסף, מהמשפחה של עדל חטיב המנוח. כן, מה, מדובר על סיפור של כופר שהתושב עזה ניסה בעצם להשיג דרך הנער הזה, נכון? כן, הוא עבד כאן בישראל, אגב, אפילו אצל אחד מקרובי המשפחה של עדל חטיב בבניין. בשלב מסוים כנראה נכנס לאיזושהי מצוקה כלכלית, רצה להעביר יותר כסף למשפחה שלו שנמצאת בעזה, והוא תכנן לבקש כופר של 400 אלף שקלים בתמורה לעדל חטיב. וגם למעשה שיר מכתב, ממש מכתב עם הבקשה הזו שלו, עם הדרישה לכופר בסמוך לבית המשפחה. בואו ונראה ביחד, אורי, דברים שאומרים היום שני הוריו של עדל חטיב המנוח.
נוכח אשרף ופטמה בבית המשפט מיד לאחר הגשת כתב האישום. מקסים, ממש מקסים. והוא ילד, ילד בסוף, הוא תמים. הכלב הזה, הוא יכול לרצוח אותו. הרג אותו, בשיח, לא יודע על מה, הרג אותו, הלך רצח אותו, והלא עדל היה לעזור לו, ירד יעזור לו, ולא ידע אם הוא לא רוצה כסף. עזרה, הלך, לא חשבנו כסף, הייתי מוכר את הבית, הייתי מוכר את הכל. כן, והיום בבית המשפט מהומה לא קטנה, נכון? כן, הדיון הזה בשלב מסוים למעשה יצא משליטה, כאשר בני משפחתו של עדל חטיב המנוח ניסו להגיע גם לנאשם, גם לסנגור שלו. המאבטחים בבית המשפט חצצו בין הצדדים, ניסו להפריד. בשלב מסוים הייתה טענה שאשרף, שראינו אותו עכשיו, אביו של עדל חטיב המנוח, נדחף על ידי המאבטחים, וזה מה שעורר את המהומה. אתה רואה שהמהומה התחילה כאן בתוך האולם, לאחר מכן המשיכה גם מחוץ לו. זה ערך מספר דקות סוערות במיוחד, עד שבסופו של דבר הצליחו המאבטחים להשליט ולהחזיר את הסדר אל כנו. חן ביה, אני מאוד מודה לך, תודה. תודה, אורי. שלוחת דאש בסיני קיבלה אחריות על הפגיעה אמש בצינור הגז שמחבר בין ישראל לבין מצרים, ולמרות ששותפות לוויתן דיווחו כי לא זוהתה שום פגיעה בצינור או באספקת הגז למצרים, אנחנו נדבר על חשיבות קו הגז הזה בין ישראל למצרים והאיומים הרבים עליו. אנחנו רוצים לדבר עם אודי אדירי, מנכ"ל משרד האנרגיה. שלום אדוני. שלום, ערב טוב. אז בואו נדבר רגע על הקו. יש איזשהו משהו שהוא נפגע במהלך היממה האחרונה? לא, אז פקת הגז מישראל למצרים מתנהלת כשגרה, למעשה מאז חיבורו של מאגר לוויתן לחוף. כמה ימים אחרי זה התחילה הספקת הגז למצרים והגז האזורים. אתם לא יודעים כלום על פיצוץ שהיה בצינור שאתם מעבירים בו את הגז מישראל למצרים? לא, אני אגיד קודם כל, צינור הגז מישראל למצרים הוא צינור עומד שיוצא מאזור אשקלון בישראל, הולך לצינור שנקרא צינור EMG, צינור שהולך בים, מגיע לחופה של סיני, ומשם מתחבר למערכת ההולכה המצרית. בצינור הזה שמוביל גז מישראל למצרים לא הייתה כל חבלה, והספקת הגז בו מתנהלת כסדרה. למעשה, פרויקט חיבור לוויתן לרשת הגז הישראלית אפשר לישראל, צריך להגיד כמעט לראשונה בתולדותיה, להיות יצואנית של אנרגיה, והגז הישראלי זורם בחודש האחרון גם לממלכת ירדן, דרך הגליל באופן קבוע, וגם למצרים. שהגז ממצרים משמש גם להספקת הצרוכים המצריים וגם לייצוא גז ממצרים למדינות אירופה. איזה סדר גודל של אורך צינור הספקה אנחנו מדברים כאן? לא, אז צינור הגז שהולך בעצם מישראל למצרים מתחיל במים הטריטוריאליים של ישראל כמה עשרות קילומטרים, ממשיך באורך גדול יותר לתוך המערכת המצרית, ואתה יודע, מערכת ההולכה המצרית במצרים היא מאות קילומטרים. למעשה הדבר היפה הוא שהיום ישראל מחוברת ברשת הגז הטבעי גם לירדן מצד אחד, גם למצרים מצד שני, והן מחוברות אחת עם השנייה באזור עקבה. כך שלמעשה היום ישראל מחוברת במעין לולאה של צנרת גז גם לירדן וגם למצרים. די ברור שזאת מטרה, כן, הצינורות האלה, נכון לכם, שהן צינורות שמאוימים על ידי גורמי טרור. תראה, העובדה היא עובדה ברורה ופשוטה. ברגע שמצאנו גז, ברגע שלוויתן פותח, באו חברות, בסופו של דבר חברות עסקיות, במקרה של ישראל זה דלק ונובל, בצד המצרי יש חברות מצריות, דולפינוס וחברות אחרות, והחליטו בעצם לבצע השקעה משמעותית, להכשיר את הצינור הזה ולהתחיל לשווק גז ישראלי למצרים. אתה יודע, זה דבר שיש בו היגיון כלכלי רב מאוד, ומבחינה ביטחונית, כנראה שהתחושה או הדעה הייתה בקרב גם הגופים העסקיים, שזה סיכון שניתן לקחת אותו, כיוון שהמערכת המצרית יודעת להגן באופן טוב או מספק על תשתיות הגז שלה. אבל כאמור זה בסופו של... מי אחראי על ההבטחה? איזה גורם הוא אחראי על ההבטחה של צינורות הגז שהולכים לאורך כל כך הרבה קילומטרים, ואוימו ונפגעו גם בעבר? אז קודם כל, מדינת ישראל לוקחת אחריות על הבטחת הצינורות שנמצאים בשטחה של מדינת ישראל, לרבות במים הטריטוריאליים והמים הכלכליים של מדינת ישראל. מערכת הביטחון אחראית על זה, אנחנו כמשרד אנרגיה שמים הרבה מאוד דגש על נושא ההבטחה של הספקת האנרגיה לאזרחי ישראל, כנגד כל אירוע שיכול לקרות. אבל כאן מדובר בדבר אחר, כאן מדובר בייצוא של אנרגיה ישראלית למצרים, וכמובן שבתשתיות שנמצאות בתוך השטח של מצרים או בתוך השטח של ירדן, מי שאחראי זה המדינות
שהתשתית נמצאת בשטח שלהן. יש איזה שיתוף פעולה שאתה יודע עליו עם המצרים בענייני הבטחת צינור הגז? תראה, אז אני אגיד לך את הדבר הבא. אני מנכ"ל משרד האנרגיה, אני לא עוסק בשיתופי פעולה ביטחוניים, אבל אני יכול לומר לך, וזה דבר חשוב ומעניין, ששיתוף הפעולה שקיים בין ישראל לבין השכנות שלה, בנושא האנרגיה, בעיקר בנושא הגז הטבעי, הוא דבר שלא היה קיים מעולם. אנחנו היום בקשר רציף עם השותפים שלנו במצרים. אנחנו בעצם מסדנו, רק לפני שבועות ספורים, ארגון בינלאומי חדש, פורום בינלאומי חדש של ישראל, של מצרים, של ירדן, של הרשות הפלסטינית, ביחד עם חברות מאירופה, עם קפריסין, יוון ואיטליה, פורום שכל המטרה שלו היא קידום של שיתוף פעולה בתחום הגז הטבעי, ושיתוף פעולה אזרחי בתחום הזה קיים, וכל הזמן נפרצים בו שיאים חדשים. צריך להגיד שהסכמי הייצוא האלה היום של ישראל עם מצרים ועם ירדן, הם מאוד מאוד משמעותיים. מדובר בעשרות, אפילו על פני שנים, אפילו עשרות מיליארדי דולרים, של גז טבעי ישראלי שזורם למדינות הללו, ומסביב זה מתקיים הרבה מאוד שיתוף פעולה. לגבי השיתוף הפעולה הביטחוני, אני בקיא קצת פחות. אני מאוד מודה לך, תודה רבה. תודה. כן, נצא עכשיו להפסקה קצרה, ומיד אחריה נחזור לסכנות הנגיף הסיני, נבדוק כיצד הוא פוגע כבר עכשיו בענף התיירות בישראל, לאחר שלמעלה מ-20 אלף תיירים מסין שהיו אמורים להגיע ארצה, ביטלו את בואם. וגם נהיה עם השחייה ההיסטורית של קנזס סיטי בסופרבול ה-54, ועם הטעות התורנית של הנשיא טראמפ שברך את תושבי מדינת קנזס במקום את מדינת מיזורי. הפסקה, תחזית, מיד חוזרים. התחזית בחסות. מעל 100 מותגים כבר פה, ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. התחזית בחסות. מעל 100 מותגים כבר פה, ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. אני פשוט, נרגש מדי היום. אני יכול לעמוד. כולנו ריתמה אנושית אחת. מנה עיקרית מידה על עקביות של בני הזו, הייתה מגילה באותה רמה. אפשר לדעת אם צדקתי? עכשיו לראות מה קורה פה, כי זה פשוט חגיגה. מתארת עליי במחלקה של חיילים סודנים. זה הרגע שאני חשבתי שאני מת. בוא נראה, מה מחכה לנו מהצד השני? זה לתמיד. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אין דבר יותר אקסטרים מניתוחי הלב. יש חשש שלא יהיה מספיק מנתחי לב בעתיד? יש חשש כזה בהחלט. שנפטר מטופל, אתה לא שוכח את זה. זה קשה שאבא שואל אותך איך אני חוזר הביתה בלי ילדה שלי. זמן אמת, לב פתוח, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אני לא יודעת איך אנשים אחרים מכירים חברים. אני לא יודעת למה אני לא מצליחה. Every day I spend my time drinking wine. להיות המתאי כאילו הכי בן ולהיות המתאי הכי בא. כאילו משהו שאני לא טוב ואני עושה אותו בכל חיים. סטורי, סדרת תעודה, מחר, 9:50, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010.
ערב ערב, אנחנו כאן ואנחנו חוזרים לסכנת נגיף הסיני, ההשפעה שלו על התיירות בישראל. בכל שנה מגיעים עשרות אלפי סינים לביקור בישראל. השנה תימנע מהם, או תמנע מהם, התפרצות הנגיף לעשות זאת, ומתל אביב מצטרף אלינו כתבנו לענייני תיירות, שרון עידן. שרון, אנחנו כבר שומעים על לא מעט ביטולים, נכון? כן, ערב טוב. אורי, אין ספק שאנחנו בעצם רואים עכשיו גם פנים אחרים של הבעיה של נגיף קורונה, גם בישראל ובכלל בכל העולם. אני לא רוצה לדבר כמובן על הפן הבריאותי שהוא מובן מאליו, אבל בוא נדבר באמת על העניינים שקשורים לתעופה ולתיירות. קודם כל, לפני שנדבר על אובדן החדרים כאן בישראל ועל הנזק האדיר, אנחנו מדברים על סדר גודל של עשרות טיסות בשבוע בין סין לישראל, משהו כמו 70, אנחנו מחשבים גם את הונג קונג, ובאמת לא מעט חברות שנכנסו לישראל בתקופה האחרונה, בין היתר אינן איירליינס וקטאי פסיפיק וארסט שואן, הן כמובן מצטרפות לאלעל, וממצב שלפני כמה שנים היינו עם משהו כמו 3 טיסות הלוך ושוב של אלעל בין ישראל לבייג'ין, הגענו לסדר גודל של 70, והדבר הזה הוא כמובן יוצא דופן, ולכן הרבה מאוד תיירים סינים מגיעים לישראל בשנים האחרונות. זה התחיל ב-2013 עם השמיים הפתוחים, ולפני 3 שנים קפץ עוד מדרגה, באמת עם הרחבה מאוד גדולה של הנתיבים מסין, ולכן הרבה מאוד סינים מגיעים לכאן. כרגע למעשה, מה שקורה הוא שאין להם דרך להגיע, הם כמובן לא יכולים להגיע, וגם אם היו מגיעים, הם לא יכולים להיכנס לכאן, משום שהחלטת שר הבריאות ובכלל השלטונות בארץ לא מאפשרת להם את זה. יש לנו כרגע 1,500 תיירים מסין שנמצאים בבתי מלון בישראל, וישראל בעצם כרגע בודקת איך במרכאות מחלצים אותם מכאן ומוציאים אותם מכאן במהירות האפשרית, אבל הנזק בכל העולם הוא נזק גדול מאוד. אנחנו מדברים על סדר גודל אורי של יותר מ-130 מיליארד דולר כל שנה שסינים מוציאים כתיירים מחוץ לסין. זה הרבה מעל ומעבר לכל תייר אמריקאי או אירופאי. כלומר, יש לא מעט סינים שיש להם הרבה מאוד כסף, והם יודעים לבזבז אותו יפה מאוד, ולכן הדבר הזה כמובן תורם לכלכלות בכל העולם, גם באירופה וגם בארצות הברית, וכמובן גם כאן בישראל. סינים מגיעים לכאן, הם לוקחים בדרך כלל מורי דרך דוברי סינית, הם לוקחים חדרים בירושלים, בתל אביב, בהרבה מאוד אזורים, גם בים המלח, גם באזור הכינרת, ולכן הביטולים שלהם כאשר הם לא מגיעים לכאן הם משמעותיים מאוד מאוד וגורמים נזק גדול מאוד לתיירות הישראלית. צריך להבין, בשונה מרוב התיירים שאנחנו מכירים מהעולם המערבי שמגיעים, הייתי אומר, מאזור אפריל ועד אוקטובר, עם דגש על יולי-אוגוסט, דווקא תיירות מסין היא תיירות שמגיעה בעיקר בחורף. החודשים הטובים יותר הם בערך מעכשיו, כלומר מינואר שכבר אחרינו, אל תוך פברואר, מרץ ואפריל, ולמעשה החודשים האלה הם כרגע חודשים אבודים לחלוטין. אין ספק שיגרם נזק גדול מאוד לתעשיית התיירות כאן בישראל בגלל הדבר הזה. בואו נדבר רגע במספרים. כמה תיירים ביטלו את הגעתם וכמה הלינות בבתי המלון בוטלו בעקבות כך? כן, אז בואו נדבר באמת, אורי, על מספרים, והמספרים הם גבוהים מאוד. קוראים פה שני דברים מעניינים. קודם כל, לישראל עצמה, בחודשים האלה, כלומר פברואר, מרץ, אנחנו מדברים על סדר גודל של 60 יום, פחות או יותר, היו אמורים להגיע הערכות של משהו כמו בין 20 ל-24 אלף תיירים מסין. אלה מספרים גבוהים מאוד. אם אתה לוקח 24 אלף תיירים מסין שלנים כאן בממוצע כ-7 לילות, כלומר, הם מגיעים לכאן לפחות לשבוע אחד, אנחנו מדברים כבר על אובדן של משהו כמו 170 אלף לינות, כלומר 170 אלף חדרים שהלכו לאיבוד בבתי המלון מדן ועד אילת, כלומר חדרים שכבר הוזמנו, שכבר בחלק גדול מהמקרים היו אמורים לשלם מהם, היו אמורים להתאכלס בהם, ולמעשה אף אחד לא יגיע אליהם. הדבר הזה אגב מעניין, כי הוא בעצם יוצר בעיה דומה בכל העולם כולו, ולכן גם למשל ישראלים שטסים עכשיו לערים גדולות באירופה, לאמסטרדם, לפריז, ללונדון ולערים אחרות, יגלו שיש הרבה מאוד מבצעים על חדרים גם שם, בדיוק בגלל אותה סיבה. כלומר, סינים שהיו אמורים להגיע לפריז ולצורך העניין לא יגיעו, למעשה החדרים האלה נשארים ריקים, ואותם בתי מלון בכל העולם חייבים במהירות איכשהו להחלס אותם. אנחנו כנראה נראה בעניין הזה ירידות של בין 20% ל-25%. דיברנו על משהו כמו סדר גודל של 20-24 אלף אנשים מסין שהיו אמורים להגיע בטיולים מאורגנים. זה עוד לפני שאנחנו מדברים על כ-7,000 מטיילים בודדים, כלומר אנשים שמגיעים באופן עצמאי לכאן, לפעמים זוגות או משפחות, ועוד משהו כמו בין 3,000 ל-5,000 אנשי
עסקים מסין שהיו אמורים להגיע בתקופה הזאת. כמו שאתה יכול להבין, מדובר על נזק גדול מאוד, וזה עוד לפני שדיברנו על העובדה שהם קונים לא מעט מוצרים כאן בישראל, מגיעים למסעדות, קונים יעלומים, מוצרים של ים המלח. הדבר הזה הוא ללא ספק נזק משמעותי שיקח הרבה מאוד זמן לתיירות הישראלית להתגבר עליו. תודה, תודה, שרון, ואיתנו באולפן דפנה הראל. שלום דפנה. היי. בוא נדבר על עוד זווית, כן, של הקורונה, של הנגיף הזה, שמטרידה, צריך לומר, הרבה מאוד ישראלים, כל החבילות שאמורות להגיע לכאן. מה קורה? כן, אתה יודע, אני חושבת יותר ישראלים שמוטרדים מהחבילות מאשר מוטרדים מהווירוס. אז מה שקורה זה, קודם כל יש אנשים ששואלים את עצמם, האם חבילות שהגיעו מסין הן מסוכנות, הן עלולות להיות מדבקות? אז לזה אין שום הוכחה, אין שום נתון, אין שום... כרגע לפחות, גם לא במשרד הבריאות הישראלי וגם לא בעולם, מתייחסים לאפשרות הזאת כאפשרות סבירה, שהנגיף יעבור באמצעות החבילות מכל מיני סיבות. כי מישהו נגע בהם שם וצורה קרה, אבל אין שום הוכחה לדברים האלה. אין, וההנחה היא שכמו וירוסים אחרים, צריך להיות בגוף חי וכו', וזה עובר מרחק אדיר ושינוי הטמפרטורה, אז מהבחינה הזאת אפשר כנראה להיות רגועים. השאלה היא אם מישהו מתפעל את כל המערכת של החבילות מסין עצמה. אז זהו, אז קודם כל בוא נזכור, יש כמה דברים. קודם כל בוא נזכור שסין באמת חגגה עכשיו את השנה, והמקומות היו סגורים, העובדים היו בחופשת חג. בכל מקרה, בשבועיים שלושה האחרונים לא עבדו. אנשים שהזמינו בכל מקרה לא היו מקבלים בזמן את החבילות שלהם, וגם אנחנו ראינו כאן בארץ העתה בהזמנת חבילות מסין מהסיבה הזאת עוד קודם להתפרצות. מה שקורה עכשיו זה שגם חבילות שמזמינים כעת, ככל הנראה, יתעכבו. תראה, חבילות מגיעות לישראל בדרך כלל לא רק במטוסי מטען, אלא גם במטוסי הנוסעים, וכידוע אין טיסות כרגע מסין, אז צריך להעביר את כל החבילות האלה למטוסי מטען. קודם כל מרגיעים אותנו גם בדואר ואומרים, בינתיים לא ראינו שום שינוי, כל החבילות שהוזמנו הגיעו כמו בשנה שעברה, זאת אומרת, לא ראינו שינוי מבחינת היקפים, וההנחה היא שגם בהמשך, כל הטיסות שהיו צריכות להוביל, ולהוביל, טיסות אזרחיות שהיו אמורות להוביל חבילות, אמנם לא יגיעו, אבל אותן חבילות יעברו דרך מטוסי מטען. בהמשך מה יקרה? ההמלצה של הרבה מאוד אנשים שמבינים בתחום הזה היא בעצם כן קצת לחכות, משום שאם אתם מזמינים עכשיו חבילה, לא תדעו מתי היא תגיע. יש הרבה אנשים למשל שמזמינים תחפושות לפורים. תחפושות לחג פורים זה אולי קצת מסוכן להזמין כעת ולבנות את זה. כי פורים מאוד קרוב, נו, זה די ברור. נכון, ואפילו מי שכבר הזמין תחפושת, אנחנו היינו ממליצים לו אולי כבר להיערך עם תחפושת חליפית, כי רוב הסיכויים, לא רוב הסיכויים, אבל יש סיכוי שזה לא יגיע בזמן. תגידי, רואים איזה האטה באתרים עצמם? זאת אומרת, באתרי ההזמנות, אנשים מזמינים פחות, מתוך חשש או מתוך ידיעה שעשוי או עלול להתעכב? אז יש מי שאומר שרואים מעטה ויש מי שאומר שהעסקים כרגיל, אנחנו לא יכולים להגיד מי מהם צודק, נכון, אבל אני כן מזהה בקרב אנשים שאני ככה רואה, גם אנשים ששואלים בפייסבוק, חששות, יש הרבה אנשים שמאססים, הם לא מעוניינים להזמין, תשמע בוא נזכור, זה אמנם כיף להזמין, אבל בדרך כלל זה לא מוצרים שאנחנו חייבים, זה בשביל הכיף, אז מה שאנחנו רוצים בשביל הכיף אנחנו מחכים, או לחילופין פשוט דוחים את ההחלטה, מה שנקרא יושבים על הגדר. מהבחינה הזאת יש איזושהי יעתה. אז בעניין שפורים הכי טוב כחול לבן, נכון? לקנות כאן אצלנו זה יגיע בזמן. לא, אפשר גם להזמין ממקומות אחרים בעולם. גם זה נכון, יש עוד מקומות. יש עוד מקומות. לא חשבתי על זה. כן. תודה רבה, דפנה. ערב ערב, בכל יום בחמש דקות לחמש, מיד אחרינו הראל סגל, ובעשר דקות לשבע, עולם היום, עם אוהב ורדי מואב, מה אצלך הערב? שלום שלום, הערב אצלנו בין היתר, נדבר על המחיר הכלכלי של נגיף הקורונה. הערכות מדברות על פגיעה של 160 מיליארד דולר בכלכלת העולם בעקבות הווירוס הסיני. וגם לפני 60 שנה יצאו שני חוקרים למסע אל המקום הנמוך ביותר בעולם, לשקע מריאנה בקרקעית אוקיינוס השקט. 60 שנה אחרי נשמע מה הם מצאו שם, ובעיקר מה אנחנו עדיין לא יודעים עד היום על המסתורין של החיים שם, שיכול ללמד על החיים שלנו. כל זאת ועוד אצלנו, העולם היום 6:50 כרגיל, היו איתנו. ועכשיו פינת החוץ שלנו, מיכל רשף כאן איתנו, שלום שלום מיכל. שלום אורי. מתחילים עם המטוס האוקראיני, הקלטות שמתפרסמות וזה מאוד מעניין. כן, הקלטות רשת הקשר, בעצם השיחה בין טייס המטוס האוקראיני שנזכיר נפגע על ידי טיל של האיראנים ומתרסק על כל 176 נוסעיו ואנשי צוותו. אז היום מתפרסמות ההקלטות של אותה שיחה ברשת הקשר בין הטייס לבין מגדל הפיקוח האיראני, שבהן נשמע בפירוש כי מגדל הפיקוח, כלומר רשות התעופה האיראנית, ידעה שהטילים נמצאים בקרבת מקום, ידעה כבר מראש שהטיל הוא זה שפגע במטוס, למרות כל ההכחשות במשך ימים של הסיפור הזה. בואו נשמע את הדברים. Yes, sir.
הסרט הוא לא יהיה בסוף. אנחנו מושג שירי אסמון יסד אופיס מאתרינה צ'אמוילי, כוג'ה? אלה שמעתם פרנטה שכסדה, אבל איפה קונטרס את היום כאלה ג'נובש? צ'אמוילי, כוג'ה? אלון מון הורי שומעים מן המה זה, ג'ו. מה זה, ג'ו? אין פג'ו? ינור בציור? פוזו גם ג'ו מועדינים, כמו ששמעים. מדהים מדהים ההקלטה הזאת. נזכיר ש-82 אזרחים איראנים היו על המטוס הזה, ושבמשך כמה ימים הרשויות באיראן סרבו לחשוף שמדובר בטיל שפגע במטוס, למרות שהם ידעו לחלוטין שזה מה שקרה. האותנטיות של ההקלטה הזאת מאושרת גם על ידי הנשיא זלנסקי וגם על ידי הגורמים איראנים שגינו את הפרסום שלה, אבל הם אומרים שכאמור זה מה שקרה. שומעים אותם שם אומרים לטייס, המסלול שלך נקי, אתה יכול להמשיך, אין בעיה. מדהים, ההקלטה מדהימה. טוב, בוא נעבור לנושא הבא. שזה הסופרבול והחגיגות בקנזס. כן, זה מעבר חד מאוד. כן, מעבר חד. כן, אז נקפוץ לארצות הברית, שם כל מה שאפשר לדבר הלילה זה באמת על הסופרבול, הסופרבול ה-54, שם קבוצת קנזס סיטי צ'יפס מנצחת 31-20 את הסן פרנסיסקו 49ers. זה ניצחון שני ב-50 שנה, הניצחון הקודם היה ב-1970, אז אפשר, כפי שאתה רואה, החגיגות בקנזס סיטי פשוט נמשכו לתוך הלילה. בוא נשמע דברים שאמרו המאמן והקווטרבק של הקבוצה. It's amazing. It really is. I mean, you dream about this stuff when you're a little kid, and I just try to go out there and man, be the best person I can be every single day, and I enjoy this every single day. It was awesome. I'm in there just to be able to celebrate with the guys that work so hard, you know, to get you to this spot and or to get themselves the team to this spot. כן, עכשיו, מי שמברך את הקבוצה כמובן בציוץ זה הנשיא טראמפ. פה נראה דברים שהוא כתב בטוויטר לאחר הניצחון. ברכותיי לקנזס סיטי צ'יפס על משחק נהדר וקאמבק מופלא בלחץ אדיר. כן, צריך לומר, שזה נכון אגב. זה נכון, ברבע הרביעי. מבחינה ספורטיבית הוא מדייק. ברבע הרביעי הם הצליחו להתגבר על פער של 10 נקודות, 5 דקות לסיום 10 נקודות. באמת משחק מופלא, אנחנו גאים בכם. ובמדינת קנזס, הוא אמר, אתם אלופים אמיתיים. עכשיו, באמת, בציוץ המקורי, הוא דיבר על כך שקנזס סיטי נמצאת בקנזס. אבל קנזס סיטי למעשה נמצאת ממש על הגבול במדינת מיזורי. טוב, אז הוא חזק נראה. בספורט, זה יותר חלש בגיאוגרפיה. כן, זה ככה גולשים עירנים סבו את תשומת ליבו לעניין הזה. טוב, אז בואי נלך לנושא הבא שלנו, וזה בפתא, פרסים שחולקו, שזה צריך להגיד, הולך די יחד עם הגלובוס הזהב, וכנראה גם האוסקר העתידי. כן, אנחנו בעיצומה של עונת הפרסים, אז עכשיו הגיעו פרסי הבפתא, בעצם האוסקר הבריטי אפשר לומר. אז ככה, הזוכים הגדולים, הסרט 1917 שזכה בפרס הסרט, רנה זלוויגר שראינו קודם על המסך, שזכתה בפרס השחקנית לסרט ג'ודי על ג'ודי גרלנד, ואז השחקנית, כאן הראשי, שוב, צריך לומר, חואקין פיניקס על הג'וקר, באמת תצוגת משחק מופלאה שככל הנראה אפשר ככה להמר די בביטחון שתזכה אותו גם באוסקר. אבל מה, כפי שראינו בהרבה מאוד טקסי פרסים בשנים האחרונות, הנאום כמובן הופך לפוליטי, נכון. וחואקין פיניקס אפשר לומר, יורק לבאר שממנה הוא שותה. בואו נראה את הדברים. And the BAFTA goes to Joaquin Phoenix for Joker. I feel very honored and privileged to be here tonight. BAFTAs have always been very supportive of my career, and I'm deeply appreciative. But I have to say that I also feel conflicted, because so many of my fellow actors that are deserving don't have that same privilege. I think that we send a very clear message to people of color that you're not welcome here. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה. כן, ונסיים עם הסיפור הבא. חודש אחרי אסון המעלית בתל אביב, במהלכות טבעו למוות דין שושני וסתיו הררי, היום נפתחה מחדש מסעדת מנצ'וק, שהייתה בבעלותו של דין שושני. מהמסעדה מצטרף אלינו חברו הקרוב של דין, טדי, טדי רוזנבאום. שלום לך, טדי. שלום. אז שתף אותנו בהתרגשות הגדולה של היום הזה. זה
זו לא רק התרגשות, זה המון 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 רגשות מעורבים. וגם התרגשות ענקית, כי חודש היינו סגורים בעצם. פעם ראשונה שאנחנו פותחים לקהל הרחב באופן כללי, גם כשהפעלנו את המסעדה דין ואני, אז היינו במעין הרצה, קראנו לזה, רצינו לבדוק רגע את הדבר, מחדד אותו, והדבר הזה גרם לנו לעשות את זה בדרך קצת אחרת, אבל לעשות בדיוק את אותו דבר, מה שתכננו לעשות. היה איזשהו שלב שחשבתם שלא לפתוח בסופו של דבר? תשמע, ברגע שזה קרה, כשהמקרה עצמו קרה ביום שבת, לא חשבתי על זה אפילו. זה לא עניין. הוא חבר הכי טוב שלי, אתה מבין? לא חשבתי ישר על המסעדה ומה אני עושה עכשיו עם המסעדה שלי. אבל ביום אחרי זה, או ממש באמצע הלילה, התחלתי לחשוב גם על מה קורה עם המקום. ציון ואני ישבנו, ציון האביב, השותף שלי. ישבנו, דיברנו, הבנו שילדים אין, אבל מנצ'וק יש. אז מנצ'וק זה הילד, וילדים צריכים לגדל. תגיד, ספר קצת על דין, איך נאמר, המורשת הקולינרית שלו, במה הוא הצטיין, מה הוא עשה שם הכי טוב? קודם כל הוא היה המלך של המטבח. הוא היה המלך של המטבח, הכל עמד לימין, כל הירקות הצביעו לו, היה סדר מופתי במטבח, ברמה שאני לא יודע להסביר כמה מילים, היה כל ירק היו לו כמה אופציות לבישול, הוא עשה את כולן, ואז בחר אחת שנגיע בדיוק לטעם המדויק שהוא מחפש, ממש התעסק בפרי האדמה, ציון אוהב להגיד. ממש התעסק בפרי האדמה בחרדת קודש. הוא העריך את הגלם שלו. מעבר לזה שהוא עוד המון דברים חוץ מטבח. הסטי שלו פה הוא הרבה מעבר לקולינריה. כל המקום הזה הוא הרבה מעבר לקולינריה. אבל הוא המציא מנה, אז מה הספשלטי שלו? לא יודע, הוא המציא מנה. תגיד, איך תציינו או תנציחו את הזיכרון של דין במסעדה, איך הוא יוזכר שם במסעדה החדשה? זה מתחלק לכמה דברים. קודם כל, כל המסעדה היא דין. כי דין היה כל המסעדה. אתה מבין? כל פרט במסעדה הזאת, ישבנו וחשבנו עליו שעות, אם לא ימים, אם לא שבועות. כלומר, אין לי דרך לפתוח את המקום בלי להנציח אותו. עוד לפני שאני חושב על ההנצחה עצמה כפעולה אחרת, שהיא לא לפתוח את המנצ'וק. מעבר לזה, יש המון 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 פרויקטים קהילתיים שאנחנו מתכננים לעשות, או שאנחנו כבר עושים. יש פה גלריה מאוד יפה שעשינו של ציורים בשיתוף עם עמותת צ'יימס. אנחנו מתכננים איזה שטאפ עם בית ספר ניב שנמצא פה קרוב. אנחנו מתכננים המון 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 דברים ברוחו. ושוב, כל דקה שהמקום פתוח, זה שלו. כאילו, אין הנצחה חזקה מזו. טוב, תד, אני מאוד מודה לך. תודה רבה, בהצלחה רבה. אנחנו סיימנו מיד אחרינו, הראל סגל. לא נסיים בלי מבט לאחור. בסימן אוגנדה, שדה התעופה באנטבה, הוא כמובן זיכרון מהדהד ומרגש בהיסטוריה הישראלית. מבצע החילוץ של חטופי מטוס אייר פרנס, שבמהלכו נהרג יוני נתניהו ועוד שלושה חטופים, מגיע לסיומו עם שחרור מרבית החטופים. ובנתב"ג המתינו המשפחות לרגע חזרתם לישראל, וכך שידר יעקב אחימאיר. להתראות. התרוממות הרוח בבסיס חיל האוויר החלה עם בואם מתל אביב של בני המשפחות, קרובי בני הערובה, אל הבסיס הצבאי. גם בשביל הקרובים חתמו שעות הבוקר היום רצף זמן של שבעה ימי חרדה. בבת אחת, עוד בטרם נחתו המטוסים על המסלול הסמוך, נפרק שסתום המתח והדאגה. כל הסדרים שהתקינו שלטונות הבסיס לא יכלו לעמוד בפרץ הרגשות. זאת כאמור, עוד בטרם נחתו המטוסים מאוגנדה.